כן, גם לכם. בא לי לאכול איזה סנדוויץ' טעים עם צלי בקר, רוסביף, ולחתוך רצועות דקיקות. אז אין לי מכונה, אבל יש לי סכין באורך 400 מילימטר, צריך לשמור לידיים, ברור. יש שם מספיק, לא? אולי. לוקח לחמנייה, נפתח אותה. נתן לחימום במיקרו של 10 שניות לעורר אותה. 10 שניות במיקרו, לא יותר מזה. חציל על האש. פרוסות של בשר. שני צדדים, ברור. על זה חרדל דיג'ון דקיק. קצת פטרוזיליה. נראית כמולה, היא רק יבשה מהמקרר. גם עלים של כוסברה. מלפפונים ופלפלים בתחמיץ. כן, זה מזכיר טורשה, אבל זה למעשה bread and butter pickles. כן, אמריקאי. ברור, מה זאת אומרת? צריך עוד. על זה כרוב חמוץ מתוק. אני חושב שזה מספיק. צריך לסגור? לא, לא צריך לסגור. אולי בכל זאת. אבל שלא ייפרד ויתפרק, נשפד. במעט שנוכל לאכול בניחותה,
זהו. אפשר ללכת לאכול. לתיאבון.